וטבע אדם, טבע אדם, טבע אדם. חווה אלברשטיין משיקה אלבום חדש. היא כבר הוציאה למעלה מ-50 תקליטים בקריירה, ובגיל 61 היא רק מגבירה את הקצב. 5 אלבומים, 5 שנים. נו, מה אתה אומר? זה פלא. האמת, אני גם מתפלאה, באמת אני מתפלאה. ושוב, אני אומר לך שאני כל הזמן מרגישה שאני לא עושה שום דבר, שאני לא מספיק, לא מספיק מזיעה ולא מספיק חורשת, ולא, אני לא יודעת. דיגי דוגי דיגי דגי דיגה גנג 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 האלבום הזה נולד כמעט במקרה ממפגש מוזיקלי עם אבי ליבוביץ' שמגיע בכלל מעולם הג'אז. כמה שנים בינינו, אבי יכול להיות הבן שלי בשקט. היא הילדה ממני. אתה ואני להסתפק בחיוני ככוחיות לחיות בלי תהיות. האלבום הזה שנקרא טבע האדם, חווה שוב משנה את הגוון שלה בהתאם לזמן ולמקום. הזיקית המוזיקלית שהייתה פעם אחת צמח בר, אחר כך רוקרית בלונדון, ובדרך פזמה ביידיש ושרה לילדים, מציגה כאן אלבום נינוח עם שירה ניטרלית, לא מוחצנת ולא צעקנית. מאוד יכול להיות שזה תגובה, לפעמים אפילו לא מודעת, לרעש הגדול. זאת ריקנות רועשת. יש היום תרבות של להתפרסם. הרבה ילדים, אתה שואל אותם מה אתם רוצים להיות, אז יגידו לך, אני רוצה להיות מפורסם. אנשים עושים המון דברים מתוך איזה מין תחושה, המשפט הנורא הזה, זה מה שהולך היום, זה מה שצריך היום, או אחרת אי אפשר, וזה. זה משפטים איומים, משפטים איומים, בעיקר לאומנים, זה ממש מדכא. מתבוננת מהצד וטבע אדם, טבע אדם. אבא שלי מצחיק אותנו עם סיפור על איש אחד שאכל כל יום ביצה מקולקלת, ויום אחד הוא אכל ביצה טריה, אז הוא קיבל הרעלת קיבה וכמעט מת. אז תמיד מרגילים את האנשים לכל מיני דברים איומים, והם חושבים שזהו, שזה הסטטוס.